בשעה 5:17, החללית בראשית פגשה את הירח. כנראה שאנחנו נלכדנו על ידי הירח. ישראל, המדינה השביעית שהצליחה בהישג הזה ההיסטורי להילכד על ידי הירח. החללית בראשית הפעילה מנועים למשך 6 דקות בתימון מסובך שנועד להאט את מהירותה עם הכניסה לכוח הכבידה של הירח. אנחנו מהלילה כבר לא נתונים לכוח המשיכה של כדור הארץ, אנחנו מושפעים מכוח המשיכה של הירח. אז אנחנו באים לנו ככה לאט לאט, ומאחורה מגיע הירח, מהר, והחללית עושה פניית פרסה, ומתחילה לרוץ לכיוון הירח, ולהאיץ יותר ויותר ויותר, ולהיכנס להקפה מעל הירח, פחות או יותר בין הכתבים של הירח. היא עושה את זה כל כך מהר, שאם אנחנו לא נעית אותה, היא פשוט תמשיך לעוף סביב הירח, ותמשיך לנסוע הלאה. כך נראה תמרון דקה אחר דקה. אחרי התמרונים הקודמים, החללית בראשית מקיפה את כדור הארץ במסלול אליפטי שמרחקו המרבי מאיתנו 405,000 קילומטרים. כשהירח מתקרב, כוח המשיכה שלו מופעל על החללית, היא חייבת להיות במקום הנכון ובזמן הנכון ללכידה, ואז בדיוק ברגע המתאים לבלום. אם בראשית לא תעת במפגש עם הירח, היא עלולה לעוף לחלל ואנו נאבד את הקשר איתה. כך נראה רגע לכידת הירח. החללית מאיתה ליד הירח, היא מפעילה מנועים בכיוון ההפוך. לאחר התמרון, החללית נכנסת למסלול הקפה סביב הירח, שילך ויקטן עד לנחיתה. יונתן, אחד המייסדים של Space.il, הרגיש היום קרוב מאי פעם לירח. זה אחד הרגעים המשמעותיים של החללית הזאת, זה אחד הרגעים הקריטיים ביותר. הטלמטריה נראית בינתיים בסדר גמור, זה אומר שאנחנו המדינה השביעית שנלכדה סביב הירח, אבל וואו, זה היה חתיכת אבן דרך. השבוע תבצע החללית כמה תמרונים קטנים, כל אחד יביא אותה למסלול קרוב יותר ויותר אל הירח ולנחיתה. בחדר הבקרה ימשיכו להתפלל. We got together, we prayed a little bit, and it worked out fine, and our luck is still holding, and we're going to make it. We're going to make it. תודה.